שלום לכם, כאן אני ים. אני אראה לכם קסמים. הפעם הסרטון הראשון יהיה עם קסם הגביע. הדבר הראשון שאני אעשה זה להרכיב את הגביע. הרכבתי. עכשיו אני מכניס לתוכו כדור. אתם רואים את הכדור? יופי. אני אכסה עם מקל הקסמים שלי. שאני אספור את 3, הכדור יעלה. 1, 2, 3, ועכשיו בוא נפתח. הכדור נעלם. ועכשיו, ברגע שהכדור נעלם, אני אחזיר לכם אותו. תראו, אין כלום. אני אחזיר לכם אותו. כשאני אספור את 3, הכדור יחזור. 1, 2, 3. הכדור חזר. זה כל הקסם. נתראה בסרטון הבא.